אז מה קורה חברים? בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו מעלים את פרנק ל1,000 גביעים. רגע, מה זה ההודעה הזאת? רגע, שנייה, לא זה. למה יש לי פה מזה כזה? זה. טוב, אנחנו מעלים את פרנק ל1,000 גביעים. כפי שאתם רואים, אני רמה זהב איתו, ויש לי איתו 974 גביעים. אם אתם שואלים איך עסקתי כזה הרבה והייתי איתו בכסף, אז ברמה כסף, אז פשוט זה היה את האיבנט של הגביעים, אז רק חזרתי הביתה אני אנסה לעלות אותו ל1,000 גביעים. אני עושה את זה FK. זה פשוט קירחתי את הקושי חימה שלי. אחי, למה יש קושי? זה כזה טרנדי ודמפלינג. תגידו בתגובות. אסור לנו להביא לקייטנה סקושי כדי להתפוצץ מישהי בעין, והיו צריכים לקחת אותה לבית חולים, לא מהכיתה שלנו, אבל כאילו זה כאילו מהאזור, מהבית ספר הרצוג שלנו. עכשיו אנחנו בתשרי, לא עברנו לבית ספר תשרי, פשוט שם הקייטנה, וזה בגלל שמשפצים לנו את בית ספר. שנה הבאה אני בכיתה ב', אני מזכיר לכם. אחי, הוא ליטרלי נשאל להרביץ לי, והוא פגע בטבע, וכמה זה מצחיק. יואו. אחי, אני כל כך אוהב לעלות דמויות ל1,000, זה כיף. תכף אני עולה לרמה, לא יודע איזה רמה אני עולה בגביעים, אבל זה אני אוהב לעלות בגביעים, ואני חוסך למג, שלא יודע, אני אראה לכם תכף שסיים את המשחק הזה. אחי, איך יש רק 8 אנשים או 7 אנשים בגלל שהרגו מישהו? תכתבו בתגובות זעל מישהו. זה יהיה מצחיק, סתם זה לא מצחיק. הוא מת. זה מקס. לא, זה מג. חשבתי שזה מקס. זה היה נראה כמו מקס. אחי, מג עם הבאפי זה חדשים שלה, היא שבורה. וגם הבאפי זה הייפר צ'ארט שלה, היא שבורה בטירוף. החלום שלי זה לקבל את מג, רק שתדעו, היא נראית לי חזקה, היא חזקה רצח. מי זה? קולט. אני לא אוהב בננות, די קולט. די. יש לי ילד בכיתה שכל הזמן מביא בננות ואני לא אוהב בננות. הוא אומר לי, יש לי בננה, יש לי בננו. הוא היה אומר לי את זה. אחי, יש לי רק קובייה אחת הטרטיניטית. לא, רציתי. טוב, לפחות זכיתי מקום שני. טוב, תכף אני מעלה אותו. וואו. בוא נראה כמה פרסטיבים יש לי. פרסטיבים, איך שלא קוראים לזה. פרסטיבים, יוקרות. של 9. וואו. מרתק. טוב, אני די שוקל להחליף מוד, אבל לא בא לי להתחמצר ולנצח. אחי, מה הולך פה בערוץ 11, סליחה. מה הולך פה? מה זה ההפגנות האלה אני מעודדת צרפת במונדיאל. אני אמרתי לכם, נראה לי שעודדתי את פורטוגל, אבל פשוט פורטוגל הודחה לצערי, אז אני מעודדת צרפת. וצרפת כבר בחצי הגמר, זה טוב. תגידו את מי אתם מועדים במונדיאל שנה. מונדיאל יש כל 4 שנים, לא? כל שנה. לך לפה, מה יש לך? אני הולך להוציא את כל הזעם שלי בשירותים, די, לא אחי. אני פשוט מתפנדר וזהו, תמיד הורגים אותי. שונא את זה, ואוהב להוציא את הזעם שלי בשירותים. אל תשאלו למה ואל תשפטו ואל תהיו מוזרים ואל בלבלבלב. די, סיריוס פה, די, אני שונא את סיריוס. אני אוהב את אדגר. אדגר הוא טוב, אדגר הוא חזק.
אישי ציבור ואומנים, קריאות לכם על מסי, ושימי לב, מתברר שיש איזשהו מוצר, די, סיריוס! די! סיריוס, יא מציק! די, סיריוס! מה יש לך? אתה די, חבר'ה, די, אני בוחר. טוב, זהו, אני מתקמפר. זהו. אני מתקמפר, זהו. עכשיו מגיע לכם למות. לא לכם הצופים לאנשים שיצאתי נגדם. לא לעמוד במציאות במשחק. מתחבא פה פשוט. אחי, מה הולך פה בערוץ 11? זה כזה מוזר. תציפו בערוץ 11 ותעקבו באפליקציה אחרי כל שחקני כדורגל השנה. למרות שאין לי את האפליקציה הזאת, אבל בסדר, אני לא יודע איך מתקינים אותה. אני יודע איך מתקינים אפליקציות, אבל אני לא יודע איזה. הבנתי, כאילו. אחי, אני מצלם את הסרטון הזה 6 דקות. אתם רוצים שאני אעשה 100,000 גביעים בסרטון אחד? אם תגידו לי כן בתגובות על זה, אז אני אעשה, אם לא, אז לא. זה הולך להיות כזה של 10 שעות או אפילו כמה ימים. יש לי לבזל 30 ימים בילצ'י שלו, המשתמש הזה, יש לו 30 ימים. זה. כמה תשלם לי, למה? טוב, מגיע לי למות. סתם, מה מגיע לי למות? מגיע לשלי וקולט למות. לשלי וקולט, אם אתם לא שומעים אותי בעריכה. לכי פה שלי. יש לי את הסקין הזה של שלי. די, עוד שאני מעלה אתכם לאלף. טוב, אני מחליף מוד. מחליף מוד, זהו. מחליף מוד. איזה מוד אני אחליף? טוב, אני לא מחליף מוד, יודעים מה? אני נשאר עם סולו שואודאון. כי אני מפחד שאני אפסיד במודים האחרים. עכשיו אני הולך להתקמפר. אני הולך להתקמפר. מה הולך לי בטלוויזיה? די. מה הולך לי בטלוויזיה? טוב, זה מוזר. אפשר עוד 9 ברוירים. פופוזוי שם. פופוזוי. אחי, אוי, לא ראה אותי. אומייגד, הוא לא ראה אותי. אחי, דיינמייט פה. אוי, לא נשמע דיינמייט. אומייגד, הם לא רואים אותי, חבר'ה, הם לא רואים אותי. הייתי חייב להזמיש. אני זז. אומייגד, שותים פה גם. אולי, די, תרחים עליי. לא משנה, אל תר. כן, יס. פשוט דיברתי עם עכשיו. אני לא אהיה לכם מזה בלדה. שזה משהו ש... אמרתי לכם בשיעור טכני לסגל משהו פרטי. בשיעור בית, אם אתם לא זוכרים. תגידו לי אם אתם יודעים את זה. די. די, אדגר, בבקשה תרחם עליי. בבקשה תרחמו עליי. לא, אחי, כולם עליי פשוט. כולם עליי, אין לי מה לעשות.
אחי, אין לי מה לעשות. אחי, אין לי מה לעשות. מה? אומייגד. אומייגד. לא משנה. אתם מעצבנים הם. אחי, תכף אני מעלה את פנק ל1,000 גביעים. מה אני רואה? טוב. נראה לי אחרי המשחק הזה, אם אני אזכה במקום ראשון, שני, שלישי, אז אני מעלה את פנק ל1,000 גביעים, שיהיה לי בהצלחה. יאללה, בואו נתחיל במשחק. אוקיי. אל תשכחו לשים סאב לייק ולהפעיל את הפעמון, זה מאוד יעזור לי. אני פשוט מתחבא פה כל המשחק, אין לי כוח. טוב, אני מתחבא. נכון, הוא נולד באנגליה, בשביל הוא גם משחק במנצ'סטר סיטי, יש חברים שלו בנבחרת אנגליה בצד השני. היום בערב, בלילה, ב4 בבוקר יש שווייץ נגד ארגנטינה. נגד שווייץ. אחי, גריף פה, אחי. אני מת. איך הוא לא רואה אותי? אני מת. צריך להתחמק, טוב. להתחמק, שום מייזי. ביי ביי מייזי. העיף אותי. אחי, לא למות איתמר. לא למות. אוי, למה חשפתי את השם שלי? אני רציתי לעשות לכם סרטון חשיפה. אבל כן, קוראים לי איתמר. מי שלא יצפה בסרטון הזה לא ידע בחיים איך קוראים לי. אנחנו הצופים החמודים שלי. למה קראתי לכם חמודים? אבל אתם באמת הקהל הכי טוב בעולם, ואתם עוזרים לי ממש להתפרסם. אני לא מתפרסם, למה אמרתי את זה בכלל? יש טיפש אני. טוב, אני לא טיפש, ומישהו שיהיה לי חכמולוג בתגובות שיהיה לי. איי! מה זה היה? אחי. אומייגד. מה אני רואה, אחי? זה רועד, אני רועד. בקושי חמה תעזור לי. למה יצא נגדי נורי? למה? די. לא אני כזה חזק, הוא מביס. אחי, יש פה מישהו, די. אחי, די נורי. תרחם עליי, אחי. אני לא רוצה למות על ההתחלה, כי אני אפסיד מלא גביעים, ואני לא אעלה את פנק בחיים שלי. סתם, אני אעלה אותו. אל תקשיבו אותי. אל תקשיבו תמיד לאנשים שאתם לא מאמינים להם בחיים בדרך. אחי, למה עשיתי סיכה? לא. אוקיי, 7 אנשים. זה מקרב אותי ל1,000 גביעים עם פנק. אחי, עוד שני הסרטון נגמר. אני מתרגש לעלות אותו ל1,000 גביעים. חייב להגיד. טוב, אני נגד נורי, אחי. אחי, העליתי את פנק ל1,000 גביעים. לא משנה אם אני מפסיד או מנצח עכשיו. שלום נורי. בוא ננסה לפחות לזכות במקום ראשון. טוב. משחק הזה יעלה ואם אני מכיר את הדברים. יאללה. מוכנים? 3, 4 טוב חבר'ה, אני מקווה שנהנתם. יאללה ביי.